לפני כמה חודשים לא היה לי שום מושג בפוליטיקה. אחרי שלמדתי והבנתי איך כל הבלגן הזה עובר, הצלחתי להגיע למילה אחת שתסכם את הכל. כוח. כוח זה הדבר היחיד שמניע את חברי הכנסת. זה מה שהם מחפשים, זה מה שהם צריכים, זה מה שהם רוצים. כוח פוליטי חזק יכול לגרום לחקיקת חוקים. אז איך יוצרים כוח פוליטי? דרך אנשים. אנשים כמוני וכמוכם מתפקדים לתוך המפלגות. אנחנו מקנים לעצמנו את הזכות להצביע בפריימריז. זאת אומרת שאנחנו יכולים לבחור את חברי הכנסת. ומה עושים חברי הכנסת? חברי הכנסת מקדמים את מה שחשוב לי ולכם בשביל שאנחנו נצביע להם. אז אתם בטח שואלים את עצמכם, פריימריז היו הרגע, מה דחוף לך שאני אפקד עכשיו? אז בוא נעשה סדר. בוא נסתכל על הפריימריז כמו על בחינת בגרות. אנחנו, בשביל להצליח בבגרות שלנו, אנחנו צריכים ללכת ולשבת וללמוד ולחרוש, נכון? אז אותו דבר עם חברי הכנסת. הם לא יכולים פשוט לבוא לפריימריז ולקוות שיצביעו להם. במהלך כל הקדנציה הם יקדמו למה שחשוב למתפקדים שלהם. הם חוקקים חוקים, תקנות, מגדילים תקציבים, וכל זה בשביל שהמתפקדים יצביעו להם. ואם אנחנו המתפקדים שלהם, אוהבי בעלי החיים, אז הם מקדמים מה שחשוב לנו. מקדמים חקיקה לטובת בעלי החיים. ולכן, אנחנו צריכים להתפקד עכשיו, ולא יומיים לפני הפריימריז. עכשיו מחוקקים חוקים. מחר יעבירו תקציבים לטובת בעלי החיים. אם אנחנו לא נהיה בתוך המפלגות בהמוננו כפקודים, זה פשוט לא יקרה כמו ב-20 שנה האחרונות. שום דבר לא זז. כנסו לאתר של משפיעים בפנים, תתפקדו לאחת המפלגות, ונתחיל אשכרה לחוקק חוקים. מעכשיו. נו? נכנסתם? נו?